האמת היא שהמקום הראשון שהבנתי שאני מאוהב בדבי, זה היה בלבנון במילואים. חלמתי עליה בלילה. כשפקחתי את העיניים, ידעתי שאני מאוהב בה. אני זוכר את הקיבוץ בגיל צעיר. אני זוכר את אמא ואבא. אני זוכר את בית הילדים. אני זוכר בתור ילד מאוד קטן, הולך לאולם ספורט ומנסה להגיע לסל. בסוף הצלחתי. אי אפשר להגיד לנו ששום דבר הוא בלתי אפשרי. כשהייתי בן 8, ההורים שלי התקבלו להיות שליחים, אז נסענו לשנתיים לארצות הברית. חזרנו לארץ, אז הוקמה החברה למתנסים, ואבא שלי קיבל את המשימה ללכת לנהל את ה... להקים את המתנס הראשון בכרמיאל. כרמיאל הייתה כמו בית קטן בערבה, זה היה המקום שבו התבגרתי כנער. והגענו לירושלים. אבא שלי קיבל את המשימה של ניהול מתנס בבית פומרנץ בשמואל הנביא. ההורים שלי רצו שאני אלך לגימנסיה העברית, ואני זוכר שהגענו לגימנסיה, אמרו לי שכמישהו שבא מכרמיאל אולי יותר יתאים לי בית ספר אחר. נדמה לי שאפילו אמרו את המילה פריפריה. האמת היא זה מאוד העליב אותי. יותר בשביל אבא שלי מאשר בשבילי. הייתה שאלה גדולה אם ללכת לקרבי או להיות ספורטאי מצטיין. יחידה קרבית זה משהו שגדלנו עליו, וכמו כל ילד גדלתי עם האתוס של שיגיע הזמן שלי, אני רוצה ללכת ולתרום ולהתנדב ולהיות ביחידה קרבית ולעשות מה שאני צריך. התקבלתי ללימודים בארצות הברית, בניו יורק, באוניברסיטת קולומביה. בעצם הייתי צריך לעבוד כדי לעשות את שכר הלימוד. אז היה לי אופנוע, מכרתי את האופנוע, זה היה ההתחלה. הגעתי כמה חודשים לפני הלימודים ועבדתי במוישה זובלות. והייתי מעביר דירות, והאמת היא שזה היה התפקיד שיכולת להרוויח הכי הרבה כסף והכי פחות זמן. ואחרי שנתיים, אבא שלי נפטר, לפני שגמרתי את הדוקטורט, והיינו צריכים לראות איך אנחנו מתחילים להתפרנס. אחרי השבעה, אני זוכר אותנו יושבים בסלון ומבינים שזה אנחנו. ויצאנו לדרך ביחד. אני אדם אופטימי. אני באתי להיות חלק מהשינוי, להוביל אותו. יש כל כך הרבה כישרון. כל כך הרבה אנשים שרוצים להשתתף והם זקוקים לסיכוי, הם זקוקים ליד. איך אנחנו מחזירים שיח אחר של עשייה, של תקווה, שבה מי שמקבל את התשומת לב זה מישהו שיודע לבנות דברים, לא רק מישהו שיודע להרוס. מישהו שיודע להוציא מצעירים, מהאנשים, את הטוב שבהם ולשרת אותם. כאילו לתת להם להגשים את עצמם. היום מדינת ישראל צריכה לא מנהיג שמדבר על פחד והפחדה וישראל סגורה ומבוצרת, אלא ישראל פתוחה, יוצרת. והבנתי שאם אנחנו נקים פה חברות, יהיה מקומות עבודה, בירושלים זה ישנה את השיח, אנחנו יכולים בעצם להקים את השלב הבא של הכלכלה הישראלית, אבל גם של העתיד שלנו. ולספר סיפור חדש של משמעות על מה אנחנו הולכים לעשות פה במדינה בשנים הקרובות ומה אנחנו נעשה פה בעיר בשנים הקרובות, איך עשייה ויצירה ותקווה זה מדבק לא פחות מייאוש. אני רוצה לעשות בשביל הצעירים בישראל מה שיצחק רבין עשה בשביל הדור שלי. לתת להם סיכוי להגשים את עצמם ולעשות משהו משמעותי במדינה שלנו. אנחנו יכולים לעשות שינוי מאוד גדול. וזה הזמן שלנו, זה הזמן של הדור שלנו. תקווה מנצחת פחד בגדול.